פסח של חב"ד זה... לא, לא, זה לא הסיפור. לא, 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 פה זה לא המקום להלכות. זה לא הסיפור. אוקיי, גם בשבילי. ערב טוב. אז אנחנו נדבר על ארבעת הבנים היום. ארבעת הבנים של ההגדה. נעשה ככה... בכלל, למה זה ארבע? כולל הסדר זה ארבע, ארבע כוסות, ארבע בנים. נכון. ארבע חושיות. ארבע חושיות. אז קודם כל, ככה להבין מאיפה הם נולדו, אנחנו כל הזמן, כל שנה קוראים עליהם, וצצים הארבעה בנים האלה באגדה, ולא ברור מאיפה הם, מי הם, ואיך הם הגיעו לאגדה. אז האמת שזה נורא נורא יפה, המקור שלהם. בעצם, בתורה, הקדוש ברוך הוא, נותן לנו תורה מלשון הוראה. הוא נותן לנו הוראות, הוא נותן לנו הנחיות, הוא נותן לנו באיזה דרך ללכת ואיך להתנהל בכל מיני מצבים, בכל מיני סיטואציות, לאורך השנים, לאורך הדורות. הוא בעצם מתגלה בפנינו ונותן לנו ממש לוחש ואומר לנו את כל הסודות של החיים, כי מהרגע אחרי שהוא בעצם מתגלה לנו בהר סיני, הוא סוג של מסתלק, נעלם, והוא אומר, אני סומך עליכם כי בתורה יש כבר את הכל. ואתם עכשיו תבנו את ה... עד שאני אחזור, עד שאני אוכל להתגלות פעם הבאה, זה יהיה בזכות מה שאתם תבנו עם ההוראות של התורה. אבל כמובן שהרבה מההוראות הן מקודדות. כשאנחנו סתם קוראים את התורה, זה נראה לנו כמו אולי ספר היסטוריה, ספר ארכיאולוגיה, ספר חוקים, אבל הרבה דברים מקודדים והרבה דברים נאמרים שם באופנים שצריכים להוציא ולדלות מזה את כל העומקים שיש בזה. זה נראה כאילו סתום, נעלם, וזה בעצם לא. אז מה שקורה זה שיש במהלך התורה, בספר שמות ובספר דברים, אחד מההנחיות שהקדוש ברוך הוא נותן, הוא אומר, אני הוצאתי אתכם ממצרים בעצם. והיה פה אירוע פנומנלי מטורף. אירוע של התגלות של הבורא בתוך הבריאה, משהו שלא קורה כל יום. ממש כל המסכות והעלמות של הבריאה ירדו במהלך 10 המכות והתגלות בהר סיני, וממש רמה של נבואה. אבל עוברים השנים, ולאט לאט דברים, אתם יודעים, מתחילים להתרגל לטבע של העולם. ושוכחים. זה כמו שנפרדים מאהוב, אבל אז בהתחלה זה קשה ומתגעגעים, אבל לאט לאט, לאט לאט נכנסים לשגרה ולעולם ולעיסוק של החיים, ומתחילים לשכוח ולהתבלבל ולפתח רעיונות אחרים ותיאוריות אחרים. זה כמו נגיד, להבדיל שהשואה, אז נגיד 5 שנים אחרי זכרתם אותה, 10 שנים אחרי זוכרים אותה, 70, אבל אחרי כמה זמן כבר רואים הדורות משתנים, לא יהיה, עוד מעט לא יהיה ניצולים חיים, אחרי זה לא יהיה דור, נגיד תחשבו שהנכדים של הדור השלישי, שכאילו הם יגידו, אוקיי, סבא של סבא שלי היה בשואה, אבל זה כבר לא, זה כבר הופך להיות פחות אמיתי, ומתחילים להתפתח כל מיני בלבולים. הקדוש ברוך הוא כבר כמובן רואה את זה, אבל הוא מדגיש ואומר שלמרות שיעברו המון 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 שנים, מה שקרה פה בינינו בזמן יציאת מצרים זה דבר מאוד חשוב ומאוד משמעותי, ולמעשה זה השורש והגרעין והמקור של כל הסיפור שלנו, של כל הסיפור של של העם היהודי, של הקדוש ברוך הוא, ולכן חשוב לשמור את זה, חשוב לזכור את זה, חשוב להבין את זה. ואת זה אנחנו עושים על ידי העברה של בן דורית, על ידי חינוך, על ידי מצוות והיגדת, על ידי זה שאנחנו מספרים לבנים שלנו, לילדים שלנו, מה שקרה. ופה הקדוש ברוך הוא בעצם אומר שהילדים יהיו מרוחקים מהחוויה הזו, ולכן יהיה להם שאלות, יהיה להם קושיות, יהיה להם קשיים להתחבר לחוויה,
כי הם לא חוו את החוויה הזו. וגם אבא שלהם אולי לא חווה, ואולי סבא שלהם לא חווה. ולכן הם ישאלו שאלות קשות. ואתם, האחריות שלכם, זה לדעת להשיב. אז למשל בספר דברים הוא אומר, והיה כי שלך בנך מחר, מחר הבן שלך ישאל אותך לאמור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם? זאת אומרת, הוא ישאל, מה זה? מה העניין? מה זה? ואז הוא מסביר לו מה לענות. והקדוש ברוך הוא מסביר. אז כשהבן שלך ישאל אותך ככה וככה וככה, תענה לו את זה ואת זה ואת זה. אחרי זה, ברגע אחר בתורה עוד פעם אומר, והיה כי יאמרו אליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? למה אתם עושים את כל המצוות האלה? מה זה שטויות האלה? מה זה הדבר הזה? תגיב, תענו להם ככה וככה וככה וככה. סטוב של פסח. אחרי זה עוד פעם, בספר שמות, פרק י"ג, והיה כי ישאלך בנך מחר לאמור מה זאת. עוד פעם חוזר, התורה לא חוזרת על עצמם. כל פעם שיש חזרתיות בתורה יש לזה משמעות, כל מילה בתורה יש לה משמעות, כל אות בתורה יש לה משמעות. למה שוב פעם ושוב פעם הקדוש ברוך הוא מחזיר לנו את ההזהרה הזו של הבן שלך ישאל אותך. אחרי זה בספר שמות פרק י"ג עוד פעם אומר, הגדת על הבנך, קיבלו במסורת הדבר הזה, כל זה. אלא התורה מרמזת לנו פה, בכל פעם שהיא אומרת את הדבר הזה, מתוך ארבע פעמים, היא מרמזת לנו על סוג מסוים של ילד, שהוא למעשה סוג מסוים של אדם, שהוא למעשה סוג מסוים של נפש, של נשמה, שאותו ילד יהיה לו אתגר מסוים, השם שלו, יהיה לו קושי מסוים בלתרציית מצרי הרודת המצוות להתחבר לנושא הזה. וכל ילד וילד שם ישאל שאלה שהיא ייחודית לקושי שלו, למה שמפריע לו, למה שמאתגר אותו. ואנחנו צריכים לדעת לענות לכל אחד על פי הגוון הנפשי שלו, על פי האתגר שלו, על פי מישהו. זה משהו מאוד מאוד יפה, שכאילו ברמה של, יש פה כבר פידרגו. אתה צריך להבין מי מולך ומה הדרך שלו בעולם ומה הקשיים שלו בעולם ומה מעניין אותו ומה משעמם אותו, ולדעת איך בעצם לא לכפות את עצמך עליו, לא לכפות את הדעות שלך ואת האג'נדות שלך ואת התפיסות שלך עליו, אלא להבין מה הדרך שלו. דבר שני, זה לא להיבהל משאלות. הקדוש ברוך הוא אומר, אל תיבהלו מהשאלות שישאלו. ישאלו שאלות, יתריסו, יאתגרו, אבל זה בסדר, זה חשוב, כי זה חלק מהצמיחה שלכם כעם, זה חלק מהצמיחה של הילד. וכשהרבה פעמים בחברות דתיות יש פחד משני הדברים האלה, למרות שזה לא התורה, זה לא הדרך של התורה. קודם כל יש פחד משאלות, ואני מדבר עם המון המון אנשים שהם גדלו בחברה דתית והם בסופו של דבר פשוט שברו את הכלים ויצאו, ואחת מהסיבות שהם חוזרים כל הזמן ואומרים זה שהיה אסור לשאול דברים. מה אם יש לך שאלה? אז השאלה היא נחשבת כאילו כפירה. יש דברים שאסור לשאול. אז אנחנו רואים פה שזה לא, זה לא הגישה של, של התורה, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו. אגב, יש סדרה עכשיו, כאן, עוד ניפגש. מדהים, פשוט מדהים. לא, זה עונה שנייה, מדהים. זה בדיוק מה שאתה אומר. בפעם השנייה מנסים בעצם לבדוק איפה טעינו, ואיך לגשת לב בצורה אחרת. זה כל כך מרגש. כן, ראיתי כמה קטעים. אז לגמרי, צריך לראות, כשמדכאים את השאלה של הילד, אז מדכאים את המסע שלו, את החקירה שלו. כי בעצם אתה פוחד, כי אתה, אין לך מה לענות לו, אז אתה כועס עליו ואתה רוצה להשתיק אותו. ואתה גם מדכא, אולי יכול להיות שיש לו עבודת השם אחרת קצת. אולי יש לו אופן אחר. אחד הדברים שצריך להבין זה שהקדוש ברוך הוא בעצם מתגלה לעולם בהמון אופנים, בהמון אורות, בהמון, בעצם אנחנו למדנו בתניא,
שיש 10 ספירות, שכל ספירה היא כמו איזשהו מטען רוחני, איזושהי תכונה נפשית מסוימת שדרכה הקדוש ברוך הוא מאיר לעולם. וכל נפש ונשמה מגיעה מספירה אחרת, ומגיעה מעולם אחר, ולכן הנשמות שלנו הן שונות. ויש להם צינור אחר לקדוש ברוך הוא, זה דבר ראשון. ודבר שני, הן מאירות אור ייחודי של הקדוש ברוך הוא, שרק אותה נשמה יודעת להאיר. ולכן אי אפשר לשים את כולם באותם תבניות, באותם חוקים, באותם... זה לא עובד ככה, אי אפשר לשים אותם על אותו... התורה יש לה מקום להכיל את כולם. ולהפך, חייבים להכיל את כולם, כי המסע, כשאתה מדכא את האור הייחודי של נשמה מסוימת, אז אתה בעצם מדכא את הגילוי האלוקי שמתבקש להתגלות דרך אותה נשמה. כי אמרנו שבעצם הנשמה היא חלק אלוקה ממעל ממש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא תמיד בתפקיד הבורא, ויש את הנבראים. אבל הנשמה היא מיוחדת, כי הנשמה היא מאפשרת לבורא להיות בתפקיד הנבראים. כן? מה העניין של הנשמה? חלק אלוקה ממעל ממש. הנשמה זה ממש הקדוש ברוך הוא, אבל הוא כאילו מוציא מעצמו איזשהו פלח. מעצמות, העצם היא כמו המהות של כל הדבר, כמו שאתה לוקח חתיכה של תפוח, זה כמו כל התפוח. אז החתיכה של הנשמה הזו, הופיע באופן ש... הוא רוצה וצריכה את מה שהקדוש ברוך הוא צריך ואוהבת את מה שהקדוש ברוך הוא אוהב ושונאת את מה שהקדוש ברוך הוא שונא. סליחה, יש פה... אני מחליף את האינטרנט רגע. יוסף, אין לי עוד ספוט. אמן. נו. אתה לא עושה עוד ספר. נקודת גישה אישית. אפשר לכם להצטרף. הנה, פתחתי עכשיו. אז אנחנו נחזור רגע שאנחנו אומרים. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, נחזור כאילו למי שנתקע, שבעצם זה שהקדוש ברוך הוא בעצם נותן לנו ארבע גרסאות שונות לשאלות שהבנים שלנו ישאלו אותנו, והוא נותן לגיטימציה לסוגים השונים של הבנים, לסוגים השונים של הקשיים או לסוגים השונים של השאלות שישאלו, הוא נותן לכל אחד מקום בדבר הזה. וזה משום שבאמת הנשמות שלנו שונות ומשונות ומגוונות ומיוחדות, כי הן מגיעות מהאינסוף. ולכן אינסוף לאור שיכול להאיר דרך כל נשמה ונשמה. למה הירידה הזאת? אבא שלי מספר לי
הוא חסיד צאנז, היה נפטר, והוא מספר לי מה היה שבת, שבת הנכנסת, הייתה מין איזה התרגשות כזאת, זה דור אחר, הוא מספר לי סיפור מה הם הרגישו, איפה אני ואיפה עוד, זה שלא, הדורות... אלא תחזור לשאלה בשביל הזום. שואלים פה, אז למה, איך זה שעם הדורות, מאז יציאת מצרים, למרות שיש את ההנחיה הזו של הקדוש ברוך הוא, שיהיו שאלות ויש תשובות לתת, וכן צריך להעביר את המסר, בכל זאת אנחנו מרגישים ירידה מאוד מאוד חזקה של הדורות, אנחנו מרגישים שהחיבור שלנו לקדושה הוא לא אותו דבר. אבל יש על זה הרבה הסברים, אבל בגדול, קודם כל אנחנו אחרי גלות מאוד מאוד קשה, ארוכה, מתישה. הם היו בגלות, אבל... יש דווקא משהו בגלות שהם היו שמגלה את המסירות נפש, את הנשמה. עכשיו, אנחנו כבר במצב שכבר אנחנו כבר מותשים, אנחנו עייפים, אנחנו שוכחים, אנחנו מרוחקים, אבל כל הירידה הזו היא כמובן חלק מהתכלית, כי ברגע שאנחנו לא מרגישים, אז אנחנו נדרשים לגלות איזשהו צינור חדש, איזשהו דרך חדשה למצוא את הקדוש ברוך הוא, למשל על ידי לימוד התניה, לימוד החסידות, דברים שמגבירים למעשה את ההבנה שלנו באלוקות, דווקא מתוך זה שאנחנו לא... זה לא טבעי לנו. זה לא טבעי לנו באותו אופן. אבל עדיין אחוז האנשים שנכנס... העבודה יותר נעלה. דווקא כי את לא מרגישה. מה אתה אומר? את לא מרגישה ואת עושה, העבודה שלך עוד יותר נעלה. נעלית או נעלה? כן, אבל זה... אישה נעלה, נעלה, נעלה. נעלה נעלה בעלה. עכשיו, הנקודה הזו של החינוך, והעובדה שהקדוש ברוך הוא בעצם מדגיש לנו כבר פה ואומר, אתם תהיו חייבים להעביר את זה מדור לדור, אתם תהיו חייבים לדעת לתת את התשובות, אתם תהיו חייבים לדעת להתמודד עם השאלות, אתם תהיו חייבים לדעת להתבונן עם השוני של הטיפוסים השונים, הנשמות השונות, הגוונים השונים שיהיו סביב שולחן הסדר של האומה שלכם. זה נקודה שבעצם מדגישה את העניין של העברת המסר, העברת הסיפור, העברת הזהות שלנו, שהיא נקודת הנצח של האומה. כי למעשה, תחשבו על עצמכם, אתם, כשהייתם ילדות, או כשהייתם נערות, או כשהייתם לפני 5 שנים, למעשה אין קשר מבחינה פיזיולוגית בין התאים שלכם עכשיו לתאים שלכם אז. כל התאים התחלפו בגוף. השיער כבר צמח וגזרתם, התאים באור התחלפו. למעשה, התינוק שהיינו, הוא לא נמצא פה כבר. הילד שהיינו לא נמצא פה. הכל התחלף. זאת אומרת, שמבחינה פיזית, יש היעלמות של ההתחלפות, והיעלמות והתחלפות של החומרים. מה בכל זאת עושה אותי? אני. מה הקשר ביני לבין מי שהייתי ילד, אם אותו בן אדם מבחינה פיזיולוגית לא קיים? הוא לא קיים. רק הנשמה, זה הקשר. התודעה של זה אני, עוד לפני שנחשפתי אפילו למציאות הנשמה, אני יודע שזה אני מי שהייתי בן 5. כי יש איזושהי תודעה פנימית, איזושהי תפיסה פנימית, הבנה, שזה אני, וזה דבר שהוא לא פיזי, שממשיך ועובר באיזשהו רצף. זה העניין של ויגדת, זה העניין של הסיפור. העם מתחלף. הדורות מתחלפים, התאים משתנים, המראה שלנו משתנה, המנטליות, התרבויות שבה אנחנו חיים, אנחנו בגלות, אנחנו בארץ ישראל, אנחנו בכל מיני תנאים, מודרניות, עת עתיקה, הכל משתנה. אבל אני, התודעה שלי שעדיין זה אותו הדבר, זה אותו עם, אותו עם שהיה במצרים ואותו עם שהוא עכשיו, אחרי כל כך הרבה זמן, זה עובר, נקודת הנצח הזו עוברת דרך הסיפור של יציאת מצרים. דרך ליל הסדר, דרך הנקודה הזו שאני יודע להעביר לבנים שלי, לילדים שלי, לדור הבא, את הנקודה. עכשיו, הנושא הזה של 4 בנים, למה דווקא 4? אז קודם כל, כמו שיוסף ציין, יש עניין מאוד חזק עם 4. יש לנו 4 כוסות בליל הסדר, שהם כנגד 4 לשונות של גאולה. יש עניין של 4 לשונות של גאולה, שזה אומר 4 גלויות, שאנחנו חווים 4 גלויות. 4 גאולות זה 4 גאולות. שאלתי אתכם, לא, עברנו שלום. אנחנו כבר בסוף. ולא תדום.
אנחנו בסוף. אבל אנחנו עוד מחכים לגאולה האחרונה. אנחנו שלוש עכשיו. גלות בבל, מצרים, בבל, פרס, אדום. מחכים לגאולה האחרונה. ויש גם עניין של ארבעה שנכנסו לפרדס, שדיברנו על זה פה, היה לנו שיעור. ארבע אמהות, יפה. בזכות נשים ניגענו ממצרים, בזכות נשים צדיקות. מה אני באתי? וודקה? וודקה מצננים. אז מה העניין עם הארבע? מה העניין החזק הזה של הארבע? אז ארבע הוא כנגד, קודם כל, ארבע העולמות. נדבר על זה עוד מעט. שיש, בעצם לומדים, יפה מאוד, לומדים בתורת הסוד, שהעולם... אז בואו ננסה להבין, ננסה להבין. הבריאה לא מורכבת רק מהעולם הזה. יש את העולם הזה שזה עולם, לא הכוונה כדור הארץ, גם כדור הארץ, גם הגלקסיות, גם החלל, כל זה זה עולם פיזי. וזה עולם אחד, עולם פיזי, עולם העשייה. יש גם את ההיבט הרוחני של אותו עולם, שזה כל הפנימיות הרוחנית של העולם הזה, זה העשייה הרוחני. זאת אומרת, זה כאילו אם אנחנו נפשית מפה את כל הגשמיות, עדיין נשאר כמו מטענים רוחניים, וזה העשייה הרוחני, אבל זה בתוך העולם של העשייה. ואז יש לנו יצירה, בריאה והצילות. עולם, דיברנו על זה שעולם של היצירה הוא עולם שקשור למלאכים, בעיקר, ולגן עדן התחתון, שבו נמצאים רוב נשמות ישראל, אבל בעיקר זה עולם של מלאכים, זה עולם של רגש אלוקי, של מידות אלוקיות, וזה עולם שהוא כולו רוח, הוא כולו חיבור לאלוקות, ויש את עולם הבריאה, ששם מגיעים הנשמות הגבוהות, נשמות ישראל, נשמות הצדיקים, וזה עולם של הבנה באלוקות, של השגה באלוקות, תפיסה באלוקות, ויש את עולם האצילות, שזה עולם שברמת העיקרון אין בו נבראים בכלל, אלא זה עולם שהוא כולו הקדוש ברוך הוא. אז למה זה בכל זאת עולם? למה זה לא נקרא פשוט הקדוש ברוך הוא? כי הקדוש ברוך הוא עצמו נשגב ונעלה ומופרד מכל העולמות, הוא לא קשור לעולמות, אי אפשר לצמצם אותו לבחינה של העולמות. אבל כדי שהוא יוכל להתחיל לתקשר בכלל עם הנבראים ולהתחיל לבנות איזשהו עולם, הוא מתחיל מליצור עולם שהעולם הזה זה רק הוא, אבל הוא בבחינה מוגבלת. לא באמת מוגבלת, אלא בבחינה של, יש איזשהם גדרות, 10 ספירות, 10 כוחות. עכשיו... כל נשמות ישראל הגיעו מעולם הבריאה, כל מי שנמצא פה הגיע מעולם הבריאה? בעיקר הנשמות של הצדיקים, זה תלוי, כל נשמה מתלבשת ממקום אחר, אבל עיקר, זה בעצם נקרא הגן עדן העליון. ונשמות הצדיקים שוכנות בעולם הבריאה. עם ישראל עולה לעולם הזה בעיקר בימי שבת ובראש חודש. במקור כל הנשמות מגיעות מהקדוש ברוך הוא ממש עצמו, עולות במחשבה של הקדוש ברוך הוא. אחרי זה הן מתלבשות ויורדות, וכל נשמה מתלבשת ויורדת, מקבלת את הלבוש, זאת אומרת את הביטוי שלה, של הרגש, המוחין, המחשבה, הדיבור, מעשה, היא מקבלת את הדברים האלה בעולמות תחתונים יותר, כל נשמה בעולם אחר. יש נשמות שמקבלות את זה בעולם העשייה, יש נשמות שמקבלות את זה בעולם היצירה. עכשיו, ארבעת הבנים הם גם ארבע נשמות שמגיעות מעולמות שונים. אז למשל, יש כמה פרשנויות על זה, אבל מוסבר למשל שהבן החכם מגיע מעולם האצילות. למה? כי אמרנו שעולם האצילות הוא רק אלוקות. מה זה אומר רק אלוקות? חוכמה זה שאתה מתבטל לידע שמחוץ אליך. חוכמה זה שאתה, זה נקרא כוח חמה בחסידות. אדם חכם זה אדם שלא כל הזמן יודע ומבין ומפרש ומסביר, אלא כמו שאתם יודעות עכשיו, אתם שובות ואתם רק, אתם אומרות, אני אין לי עכשיו אג'נדה, דעות, זה וזה וזה, אני באתי לקבל. באותו רגע כאילו, כדי לדעת לעשות את זה, להיות ברמה הזו של המקבלת, אתה כאילו צריך להשהות את עצמך, אתה כאילו צריך לא להיות. כמו בעולם האצילות, ששם אין שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא, חוץ מהחוכמה האלוקית, שגם התורה הגיעה מעולם האצילות. חוכמה דאצילות, זה המקור גם שלה, ששם התורה מתלבשת. מאין יבוא עזרי? מאין. מאין, מה...
מעל היש. אם אין, אני לימי. עכשיו, אז זה החכם, למשל, ולעומת זאת, הרשע אומרים שהוא מעולם העשייה. כי בגלל שההתלבשות של המידות והמוחין של הנשמה שלו, הם בעולם שהוא מאוד מאוד תחתון, מאוד נמוך מאלוקות, מאוד מוסתר מאלוקות, מאוד גס, גשמי, אז זה, שם הוא מגיע. וכל השאר, גם התם ושאינו יודע לשאול, הם גם מהשני עולמות הממצאים, כי יש להם רמות שונות. אז הצדיקים בעצם שייכים לעולם האצילות. צדיקים מאוד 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 גבוהים שייכים לעולם האצילות, אבל זה רק ממש צדיקים נדירים, כמו... אבל בעולם, הם באו לעולם, כדי להעיר. כדי להעיר את העולם. להעיר את העולם. אז מה העבודה שלהם בעצם? להעיר לך את הדרך. להביא את הקדוש ברוך הוא ואת המסר שלו ואת הרצון שלו ואת ה... תודה רבה. את החוכמה שלו לעולם הזה. וזה התפקיד שלהם. נכון, האדמו"ר הזקן מעולם האצילות, דוד המלך, יש כמה צדיקים יחידי סגולה שהם מעולם האצילות, רוב הצדיקים מעולם הבריאה. זה לא בושה, חבר'ה, להיות מעולם הבריאה. עכשיו, מה זה העולמות האלה? אפשר, אנחנו יכולים לחשוב על זה כמו קומה, קומות בבניין. אנחנו יכולים לחשוב על זה בצורה מאוד אדריכלית או צורנית, אבל למעשה אנחנו גם יכולים לחשוב על העולמות האלה כביטויים של מערכת יחסים. במערכת יחסים בין שני צדדים יש כמה דרגות של קרבה. אפשר להגיד שעולם העשייה זה הדרגה הכי רחוקה, כי זה אומר אני ואתה אתה. אני אקח את מה שאני צריך מהעולם וממך, ואתה תיקח את מה שאתה צריך ממני, אבל כל אחד נשאר מופרד. בעולם היצירה זה כבר, אני אוהב אותך, או אני מפחד לאבד אותך. יש לי כבר איזשהו ייחוס רגשי אליך, אבל עדיין שימו לב שאני אומר, אני אוהב אותך. מי הראשון פה במשפט? אני. מי מה השני? מה המילה השנייה? מה שאני מרגיש. מה שאני מרגיש. גם אני עדיין הנושא פה. ומי האחרון והכי, הכי, הכי, אתה מגיע בסוף. אז יש משהו גם בעולם היצירה שהרגש כלפי הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד בולט, אבל לא בהכרח ההתאחדות איתו באותה, אלא עדיין המציאות של הנברא היא תופסת את המקום. בעולם הבריאה כבר יש פה, אתה זה מה שחשוב לי. אתה מעסיק אותי, אתה מעניין אותי, להבין אתה. אותך, להשיג אותך, להתקרב אליך, להתחבר אליך, למלא את צורכך. שמה זה כבר אתה מתקרב לגמרי. ובעולם האצילות זה אין אני ואתה. אין אני. אני ואתה זה עניין אחד. אנחנו אחד. כמו השיר, אין אני, אין אני, אין אני. אז למעשה העולמות... ולא הרבה מלמדים את זה, וזה מאוד מאוד חשוב. בקבלה בוודאי לא מלמדים את זה ככה, בחסידות גם לא מקפידים ללמד את זה ככה, אבל העולמות הם לא רק אדריכלות, הם לא רק בניין, העולמות מבטאים את רמת הקרבה לקדוש ברוך הוא. ומזה אנחנו יכולים להבין שיש פה רמז, שהבנים הם כנגד העולמות, והם גם, העולמות הם כנגד, עוד דבר שכל פעם ששומעים ארבע, אז אמרנו שארבע, ארבע גלויות, ארבע גאולות, ארבע כוסות, ארבע אמהות, אמרנו ארבע עולמות. ארבע קושיות כנגד ארבע בנים. וכל זה בסוף מגיע למה? ארבע אותיות של שם הוויה. ארבע כוסות יין. כן. אז ארבע אותיות של שם הוויה. יוד קיי, וו קיי. שהם בעצם ההתגלות של הקדוש ברוך הוא בעולם. באמצעות השם הזה שהוא כמו מידת החסד, הוא מידת ההתגלות, הוא מידת הנה, אני מראה את עצמי לכם. אני מראה את עצמי ואומר לכם מי אני. זה... העניין הזה של ארבע כוסות, איף כבב כזה, זה מהקטע של החסידות? לרבים לובביץ' או שזה רבותינו חז"ל? זה מהזוהר, זה מכתבי האריז"ל, זה מחיים ויטל, זה מכל הכתבים של הפנימיות התורה,
זה כל הכתבים של הרמח"ל, אחרי זה החסידות, כל מה שהחסידות לקחו, הם לקחו מכתבים שעברו מדור לדור לדור, הם פשוט ארגנו את זה באופן חדשני מאוד. הזוהר זה חז"ל. הזוהר זה שזה תנאים כתבו. עכשיו... מה זה? לא, רשבי יחד זה שיחות שלו, הוא כתב את זה, אבל זה שיחות שלו עם הרבה תנאים. אגב, ארבע נכנסו לפרדס, גם היה לנו על זה שיעור, מומלץ, שגם זה קשור לארבע בחינות, ארבע דרכי התקשרות לקדוש ברוך הוא. עכשיו, האותיות יוד קי וו קי, הם הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם, כל אות היא כנגד עולם, והיא כנגד גם בנפש שלנו יש לנו המון חיבורים, בנשמה שלנו יש דרגות שקשורות, הכל מתחבר עם אותיות יוד קי וו קי. אז אוקיי, יוד, יוד זה אצילות. למה? כי יוד זה נקודת החוכמה. אמרנו שחוכמה זה ביטול. חוכמה זה כמו טינג, זה כמו ברק שמבריק. אני לא כלום, הדף ריק, ואז יש נקודה שמאירה בי. הרעיון אני מאיר בי באופן כללי. אני עוד לא מבין אותו, אני עוד לא תופס אותו. זה כמו לראות נוף. של שאני רואה פתאום את הנוף, אני עוד לא מנתח עכשיו את האקולוגיה, את כל הדברים, מה קורה בנוף, אני פשוט רואה, זה נקודת החוכמה, אני פשוט עכשיו שומע, אני לא רוצה עכשיו להבין, לספוג, לקלוט, הנקודה של היוד, זה נקרא נקודה בהיכל, אחרי זה היי, שימו לב שזה מקיף וממלא, ההיי היא בעצם הבינה, זה עולם הבריאה, אמרנו שעולם הבריאה זה השגה באלוקות, חיבור לאלוקות, גם בפרק האחרון של התניה, דיברנו על זה, אז ההי היא קשורה להבנה והשגה באלוקות, זה עולם הבריאה. וו זה קשור לששת המידות, שזה הרגש. אמרנו, עולם היצירה זה הרגש, חסד, גבורה, תפארת, יפה, נצח, זה הרגשות, זה קשת הרגשות שלנו. אז עולם שמגיע, בן אדם שמגיע מעולם היצירה, הוא אדם בדרך כלל שהוא יהיה מאוד מאוד רגשי, הוא קשור לעולם הרגשי. והי האחרון זה כבר פה בעולם העשייה, זה ספירת המלכות, שזה ההתגלות של הקדוש ברוך הוא בתוך הבריאה, בתוך העולם, בתוך נשמות ישראל, בתוך השכינה. עכשיו, למה זה חשוב כל זה? אז למה זה חשוב? כי יוד קי וו קי הם כנגד השם אלוקים. אלוקים הוא ההפך מהמון בחינות מיוד קי וו קי. יוד קי וו קי זה הגילוי, אלוקים זה ההסתרה. ולכן אלוקים בגימטריה זה טבע, כי טבע הוא מסתיר את הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה שהוא מסתיר? שכשאני רואה את הטבע, אני רואה שהטבע. אני רואה את החוקים, את הקביעות של החוקים, ואני חושב שזה פשוט טבע הדברים. זה פשוט ככה. הקדוש ברוך הוא בעצם יצר איזושהי חוקיות, ואז אתה אומר, לא, השמש היא זורחת כל בוקר, בגלל שככה זה במחזור של הגלקסיות, מה אתה אומר לי שזה הקדוש ברוך הוא? זה לא הקדוש ברוך הוא, זה ככה, אם אתה תלמד קצת מדע, אתה תראה שזה ככה בחוקים, בגלקסיה, בסיבוב של כדור הארץ. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הסתתר מאחורי חוק של טבע, והחוק הופך להיות איזשהו ביטוי שהופך להיות מסתיר אותו בסוף, כי הוא מקבל משמעות משל עצמו, מציאות משל עצמו. אז אלוקים זה הסתרה, זה דין, זה צמצום. יוד קי וו קי זה גילוי. מזה אנחנו מבינים שארבעת הבנים, שהם כנגד יוד קי וו קי, שהם כנגד ארבע עולמות, שהם כנגד סוגים שונים של נשמות, הם בעצם באים לגלות לנו את הקדוש ברוך הוא. אבל יכול להיות שקצת קשה להם, יכול להיות שהם קצת צריכים לעבור איזשהו מסע, איזשהו תהליך, כי בכל זאת הם נמצאים פה בעולם הזה. ולכן לכל אחד שם יש את הקושי שלו, ויש את האתגר שלו, אבל הוא בא לגלות, כי הוא חלק מהתורה, הוא חלק מהגילוי של הקדוש ברוך הוא, לא חלק מההסתרה של הקדוש ברוך הוא. אפילו הרשע. זה יפה שאפילו הרשע כלול. אז בואו נראה. אז הבן החכם, אמרנו, מגיע מעולם האצילות. הוא רוצה לדעת, הוא רוצה להבין, הוא רוצה ללמוד. אין לו ויכוחים או יותר מדי התרסות או דברים כאלה. הוא באמת רוצה לדעת. והוא שואל בעצם, מה הם העדות והחוקים והמשפטים? למה יש, והוא אומר, אלוקינו, הקדוש ברוך הוא האלוקים שלנו, נתן לכם. הוא מתחיל מלהכליל את עצמו, ואז הוא מוציא את עצמו. מה זה נתן לכם? טוב. למה הקדוש ברוך הוא נתן לכם
עדות וחוקים ומשפטים, ומה ההבדל ביניהם, ולמה יש כאלה ויש כאלה. בעצם הוא מנסה להבין. אז אנחנו יודעים שבמצוות מתחלקות לשלוש סוגים, נכון? שלושה סוגים. אחד זה מצוות שהם משפטים. מצוות שהם משפטים זה מצוות שהם הגיוניים לנו בראש. למשל, אל תרצח, כבד את אביך ואת אמך. מצוות שכתוב שגם אם בן אדם, גם חברות שלא קיבלו את התורה, אחד הקשים, אבל הוא הגיוני לנו למה. אז גם אם לא היה תורה כביכול, היינו מגיעים אולי למסקנות האלה, כי זה היגיון, זה אתיקה, זה מוסר, זה איך לנהל חברה בצורה בריאה. אז לכן המצוות האלה הן מתלבשות לנו בשכל. אחרי זה יש חוקים. חוקים הן מצוות שאין להן היגיון, הן לא ברורים. טומאה וטהרה. פרה אדומה. פרה אדומה. קורבנות. אנחנו לא יודעים. זה דברים נעלמים, דברים נסתרים. ופה זה נדרש מאיתנו אמונה הרבה יותר גבוהה, בגלל ש... שבת זה שייך לעדות, אבל הרבה מההלכות של זה באמת לא ברורות לנו בזה. אבל יש בעיקר, נגיד, כל העניינים של מה זה טומאה וטהרה. אגב, טומאה וטהרה, חושבים שזה לכלוך וניקיון, זה לא קשור. בן אדם יכול להיות נקי לגמרי וטמא, בן אדם יכול להיות מלוכלך ממש וטהור. זה עניין רוחני, טומאה וטהרה. גם צרעת, זה לא מחלה רפואית, זה מחלה רוחנית. אז זה דברים שהם פנימיים, הם רוחניים, הם נפשיים, הם אלוקיים. וזה בהקשר של חוקים. החוקים הם קשורים למעל ההבנה האנושית. אחרי זה יש לנו עדות. טומאה וטהרה, קורבנות, כל הדברים האלה. פרה אדומה, מה שאמר. עדות זה חוקים שהם עדות לדברים מסוימים שקרו בהיסטוריה של הבריאה, בהיסטוריה של העם ישראל. למשל, באמת שבת זה עדות לבריאת העולם. ראש השנה גם עדות לבריאת האדם הראשון, לבריאת העולם. יש לנו את פסח, שזה עדות ליציאת מצרים. אז יש לנו המון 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 מצוות, תפילין, כל מיני מצוות שהן למען זיכרון, למען עדות, שאנחנו נזכור ונעביר הלאה את הסיפור, שאיך? ברית מילה. זה ברית מילה זה... ברית מילה זה חוקים לדעתי, מעניין. ברית מילה זה שאתה עושה בינך לבין הקדוש ברוך הוא ברית. כן, זה חוקים יותר. זה לא... אבל עכשיו, הדרגות האלה הן דרגות מאוד מאוד חשובות, שבעצם יש לנו, המשפטים זה נקרא ממלא, זה אור שממלא, כי הוא נכנס לנו לתוך השכל, לתוך התודעה, לתוך ההבנה, זה ממלא כל עלמין. זה אור שנכנס לתוך, יורד ומוריד את עצמו ומצמצם את עצמו לתוך ההבנה האנושית. חוקים זה נקרא אור סובב כל עלמין. אור סובב כל עלמין זה האינסוף, שהוא לא מצומצם להבנה האנושית, הוא נשגב מההבנה האנושית, ולכן אנחנו לא תמיד מבינים אותו, אבל הוא עדיין מיוחס אלינו. עדות זה מיוחס כבר לקדוש ברוך הוא עצמו, לא כפי שהוא ממלא ולא כפי שהוא סובב. עדות זה, הקדוש ברוך הוא אומר, לי זה חשוב, זה אני, זה לי. עכשיו, הבן החכם רוצה להבין מה ההבדל בין הדברים האלה, למה יש כאלה ויש כאלה. הוא בעצם מנסה להבין גם, הרי הכל זה, הכל זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, אז למה יש ככה ויש ככה ויש ככה? תגידו לי שהכל זה עדות, הכל זה הקדוש ברוך הוא, הכל זה חשוב לו. למה אתם אומרים שחלק מובינים, חלק לא, חלק לא? הוא מנסה להתפלסף, הוא מנסה להתפלפל, הוא מנסה להבין, והתשובה שהתורה אומרת לו בסופו של דבר זה, תעצור רגע, תרגע, בוא תשמע את סיפור יציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא בא, תקל את זה, הקדוש ברוך הוא בא והוציא אותנו ממצרים. עזוב את זה שאנחנו, היה לנו חרה שם, היה לנו לא טוב שם, היה לנו קשה שם. חלק מאיתנו אפילו רובנו רצו להישאר שם. זאת אומרת ש... שתכלס, זה לא הסבל שלנו שם, וזה שהוא הוציא אותנו מהסבל, זה לא העניין. כי גם אם זה היה העניין, אז אחרי כמה שנים, די, בסדר, היה, נגמר, תתקדמו. ממה אתה לא, מה אתה אסור לך לשכוח? שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני צריך שאתם תבואו איתי. יש לי משהו בשבילכם, יש לי תורה, יש לי משימה. הוא רצה אותנו, הוא לא יכל שאנחנו נמשיך להיות שם. הוא בחר בנו. הוא בחר בנו, הוא הוביל אותנו, הוא הוציא אותנו למענו.
להיות לכם לאלוקים. זאת אומרת, כל הדבר הזה שאתה, אבל אתה מושלם, אתה כל יכול, אתה, איך זה שאתה בא לאסוף אותנו ממצרים, אומר לפרעה, תקשיב, הם לא פנויים אליך, כי אני צריך אותם עכשיו. הם שלי. תתחבר לנקודה הזו, איך אומרים? כל העולם לא נברא אלא בשבילי, ואני נבראתי, לא נבראתי אלא לשמש את קונים. אז זה כתוב בפרקי אבות ובעוד כמה, יש לזה כמה מריאס, זה כתוב בגוגל. אז הנקודה הזו, לחבר אותו לזה שלפעמים החוכמה שלך, שאתה כל כך רוצה להבין ולחקור ולספוג ולהתפלפל, ולהיכנס לפרטים, רגע, זה טוב מאוד שאתה חכם, אבל יש בזה גם בעיה, כי אתה לא מבין את החוויה באמת, את העניין עצמו. בגלל זה גם בהגדה מה שעונים לו זה בהלכה של האפיקומן. עונים לו ככה. אתה יודע שיש הלכה שאחרי שאוכלים את האפיקומן, לא אוכלים שום דבר יותר, כדי שישאר הטעם של האפיקומן כל הלילה. למה הם אומרים לו את זה כשהוא שואל? אתה צריך לעשות עוד הפעם, בלכת המזון ולטוע ידיים ולאכול את האפיקומן. מה אתה אומר? וואו. אם לא, אז לא לצאת בידי חובה. כי זה צריך להיות הטעם האחרון. למה הם עונים לו בדבר הזה? כי שוב הם מנסים להגיד לו, אל תתעסק כל הזמן רק בחוקים, הלכות, הסברים, הבנות, השגות. יש טעם, יש חוויה, וזה הדבר הכי חשוב בסדר, כי אם זה רוצים שתישאר בסוף. אם אתה לא תצא עם הטעם, לא יצאת עם כלום. למה זה דומה? שמעתי הסבר מאוד יפה. נכון, יש את אלה שמתארים את הטעימות של היין. אז נגיד שאני אדע להגיד לכם שהיין יש לו נפח עמוק, ויש לו ניחוחות של אוכמניות, וריח של הפיצוץ של עץ אלון, ואני אתאר לכם אותו לפרטי פרטים. אבל כל הפרטים האלה, כמה שהם יפים ומעניינים ואינטליגנטיים, אם אתה לא תטעם את היין, זה לא שווה לך כלום. נכון? אתה לא תדע על מה אתה מדבר. אז אסור לשבת בסדר בחוכמות יותר מדי. זה שאתה רוצה לדעת וללמוד זה טוב. אבל אל תיתן לחוכמה שלך להעלים ממך את החוויה, את הנקודה של הקשר. זה כמו שאתה תלך לחתונה, ואתה תשב בחתונה, ואתה תגיד, וואו, איזה טעים האוכל, וואו, איזה טובה המוזיקה, וואו, איזה יפה האולם, איזה יפה הכולה, אבל החתונה עצמה שכחת. הנקודה של החתונה נמחקה ממך. אז זה העזרה כלפי הבן החכם, שלפעמים החוכמה עלולה גם לצאת נגדנו, ואנחנו צריכים לא להתחכם, אלא להיות בנקודה גם של החיבור לרגש. גם לפעמים מרוב חקירות, אתה יכול להגיע לכפירה. גם יכול, נכון רבי נחמן מדבר על זה, שגם זה יכול להוביל לזה. שמרוב שאתה חוקר וחוקר ומנסה להבין, אז בסוף אתה יכול להגיע לכפירה. ולמה זה? כי מראש השכל, אמרנו, לא יכול להכיל את כל ההיגיון של התורה. התורה היא נשגבת, יש את החוקים שהגיוניים, בגלל זה הוא גם אומר מה זה החוקים האלה לכם. כי הוא בעצם אומר, הוא אומר אלוקינו, לא, גם החכם, אבל החכם אומר אלוקינו, אלוקים הוא שלי, אבל החוקים, המצוות הם לכם, למה? הוא בעצם אומר, אני מתחבר למקום הזה של יש רוחניות, יש כוונה, יש אלוקות, יש דברים כאלה, אבל זה שאתם אומרים לי שהמעשים של להניח תפילין, לשים ציצית, טטטטטטטה, פה אתם קצת מאבדים אותי, זה נראה לי כבר קצת מוזר, זה נראה לי או כפייה, או זה נראה לי קצת שטחי, זה נראה לי הרבה פחות נשגב. בואו נלמד תורה כל הלילה, בואו נדבר על הקדוש ברוך הוא, בואו נעמיק, בואו נעשה בפילוסופיה, בואו נתפלפל, אבל אתם אומרים לי בסוף להדליק נרות, או לבנות סוכה, או לנענע לולב, זה חשוב, זה מוזר לי. אז דיברנו על זה הרבה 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 בתניה, שדווקא בחסידות מדגישים את העניין, שעל פי יד, באמת ביהדות, המעשה הוא העיקר. כביכול אתה חושב שהכוונה היא העיקר, שאני אוהב מישהו, זה מה שחשוב. אני אוהב אותך, זה הדבר הכי חשוב בעולם. אבל למעשה, אם אתה אוהב אותי, אבל אתה לא מוכן לעשות את מה שאני צריך ממך, אם אתה לא מוכן לבוא ולקראתי ולעזור לי ולהראות את האהבה שלך במעשים, אז זה לא חשוב.
ולכן אם מישהו מאוד מאוד אוהב את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא מוכן לעשות את המצוות המעשיות, הוא למעשה לא מראה שהוא מוכן לבטא את האהבה הזו איפה שזה כבר מעל הרגע שלו. כמו שאמרנו, אני אוהב אותך, אז אתה במרכז, אתה נהנה. אבל איפה אני פה? איפה אתה מתקרב אליי? זה במעשים. וזה גם משהו שהחכם קשה לו להבין, כי מבחינת של חוכמה, זה דווקא בכוונה, זה דווקא במערכת יחסים, המעשים זה דווקא שפל, זה נמוך יותר. אז אנחנו צריכים לקחת את החכם, לזכור שלפעמים יש את הבן החכם, זה לא אומר שהוא הבן הכי מוצלח, זה לא אומר שהוא הבן הכי טוב, זה לא אומר שהוא הכי מושלם, זה אומר שיש לו הרבה מעלות, וצריך למנף אותם על ידי גם הדגשת הכוח של איפה הוא צריך גם להתחבר למשהו אחר. הרשע לעומת זאת, הרשע מרחיק את עצמו מכל העניין, ואומר, מה זה בכלל אתם הדתיים עם השטויות שלכם, עם הדברים שלכם? זה אתם דתיים, למה אתם צריכים את השבת הזו, ואסור ככה, ואסור ככה, ומקווה, וזה, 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 וזה. וברית מילה. שזה ממש פרימיטיביות, וזה ככה וככה. מה זה השטויות האלה שלכם? ולמה אתם הולכים בבגדים האלה? ולמה אתם צריכים את הציציות האלה? ומה זה המנהגים המוזרים האלה שלכם? הרשע בא ובעצם מרחיק את עצמו מן הכלל, וזה משהו מאוד מאוד כואב שעושה הרשע. כי כשמישהו לא מחשיב את עצמו כחלק, וזה הרבה פעמים אומרים לי, כאילו, אתם הדתיים, עכשיו אני לא תופס את עצמי בכלל כדתיים, מה, מי בכלל, אני לא נולדתי דתי, אני לא גדלתי דתי, אני לא חושב שיש דבר כזה דתי, בדיוק. אין דבר כזה דתי, יש יהודי. בדיוק, אתה יהודי, אבל למה נוח לו להגיד דתי? כי כשהוא אומר לך דתי, הוא מוציא את עצמו מן הכלל של כל התורה והמצוות. על ידי זה שהוא אומר שזה שייך לדת, ואם זה שייך לדת, אני לא דתי. אתה אומר דתי, דתי, דקה. נכון, ואז אני לא חלק מזה. יהודי, יהודי, יש לו את המנטליות שלו, את החיים שלו, והוא צריך להתנהג ככה. יש לו משלם מצוות ושיודעים עכשיו. נכון. אז זה, גם הדתיים וגם החילונים הרבה פעמים נופלים למלכודת הזו, כי אם מישהו אומר, שואלים אותו למה אתה שומר שבת, אז הוא אומר, כי אני דתי. אז אתה טועה. כי אתה בעצם, אתה שומר שבת בגלל שאתה משהו, בגלל שאתה מישהו. אתה איזשהו משהו מיוחד שבגללו אתה צריך לשמור שבת, אבל למעשה אתה שומר שבת כי הקדוש ברוך הוא ביקש לשמור שבת. והוא ביקש את זה ממך וממך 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 באותה סיבה, באותו דרך. ולכן ההוצאה מהכלל יש בה משהו מאוד כואב. כשאני כבר לא מחשיב את עצמי חלק מהעם היהודי, כשאני לא מחשיב את עצמי חלק מהנקודה הזו של התורה ושל הרצון האלוקי ושל המצוות, אני נמצא במצב שאני לא מרגיש שייך. ואיתו צריכים לשייך אותו, צריך להסביר לו. עכשיו, העצה שמה שנותנת התורה והאגדה, זה להגיד לו, אתה יודע שאם היית במצרים, והיית מדבר ככה, אז לא היית נגעל, היית נשאר במצרים לנצח. אם אתה היית במצרים, אומרים ככה לרשע, אם אתה היית במצרים, היית מדבר כמו שאתה מדבר עכשיו, אתה היית נשאר במצרים עד היום. היית נעלם. היית מוציא את עצמך. למה להגיד לו דבר כזה? כי אומרים לו, אומרים לו, אבל עכשיו אתה לא במצרים. עכשיו כבר קיבלנו תורה. עכשיו כבר אתה חלק מהעם היהודי. עכשיו אתה כבר יושב פה בשולחן סדר. ולכן, לא משנה מה אתה תגיד, וכמה אתה תטריס, וכמה אתה תתכעס ותתעצבן, אתה חלק. אתה חלק מאיתנו. התורה הכירה בך כחלק, הקדוש ברוך הוא נתן לך למקום ולגיטימציה. הציבור זה מורכב מצדיקים, בינוניים ורשעים. נכון? גם ספר התניא מדגיש כל הזמן, צדיקים, בינוניים ורשעים. אין... אז קודם כל צריך להגדיר מה זה חילוני. עדיף... באמת, כדי שיש, ההגדרה של חילוני ודתי היא הגדרה שהיא יותר פוליטית, סוציולוגית. ההגדרה שאולי תהיה יותר מדויקת זה נגיד שומר מצוות ואינו שומר מצוות. עכשיו פה יש כבר ספקטרום בלתי תופס, בלתי נתפס. רוב החילונים שומרים המון מצוות, המון. והרבה דתיים יש המון מצוות שהם לא שומרים. הם אולי מהדרים בדברים מסוימים, אבל בדברים אחרים הם לא. ככה שאנחנו כולנו חלק. אבל חלק בא ואומר, אני, זה לא בשבילי, זה לא שלי, אני לא שייך. זה של דתיים, זה לא לי.
התורה, האלוקים הזה, הקדוש ברוך הוא שלכם, האלוקים שלכם, התורה שלכם, הדת שלכם. כשהוא מוציא ככה בכעס את עצמו, אולי לא בכעס, או בתסכול, או אולי מבחירה. אבל מה שאנחנו עונים לו זה, אתה פה היום, 3,000-4,000 שנה אחרי, בגלל שאתה תמיד תהיה חלק. וגם ההתנגדות שלך היא חלק. גם זה שאתה מתנגד למשהו, זה בגלל שאתה חלק. יש סיפור מדהים עם הרב עדין שטיינזלץ, שהוא לימד שיעור תורה באוניברסיטה. הוא היה מלמד שיעורי יהדות. ואז הוא הזמין את אחד מהפרופסורים בסגל לבוא. אז הוא אמר, אני ויהדות זה לא שייך, לא קשור. אז הוא לא בסדר, לא נורא, אתה יכול לבוא ולשמוע. הוא אמר, לא, אתה לא מבין. אני הפוך, הפוך, הפוך מיהדות. אין, זה לא, עולמות לא מתחברים. אז הוא אמר, לא נורא, אתה בא. אוקיי, בוא אני אסביר לך. אני מחכה ליום שבת, וביום שבת אני עושה לעצמי סנדוויץ' עם חזיר, ואוכל את הסנדוויץ' עם החזיר בשבת. אז הוא עושה את זה רק בשביל פרימציב, זה לא צריך. אז הרב סטיינזלץ אמר לו, לי יש את השבת שלי, לך יש את השבת שלך, מה יותר לבני זה? מה אתה יודעים זה? עכשיו, מה הנקודה פה? אם הוא כל כך רוצה לאכול חזיר, הוא יכול לאכול כל השבוע. בדיוק, למה חיכית עד שבת לאכול את החזיר? בכלל, יהודי יודע בדיוק איזה סנדוויץ' לאכול כדי להכיס את הקדוש ברוך הוא. זה דבר מדהים. יהודי יודע בדיוק באיזה יום לעשות מה כדי לפגוע בקדוש ברוך הוא. אז אתה חלק. אתה חלק מהמשפחה. גם ההתנגדות שלך היא חלק. מה זה חילוני? למה אתה בכלל... זה חול. חול. אבל אני אומר אפילו בפשט, זה שבן אדם אומר, אני אדם חילוני. למה אתה בכלל חילוני? למה אתה לא פשוט אדם? כי אתה מוגדר ביחס לאח שלך, הדתי. והאח שלך מגדיר את עצמו ביחס אליך. גם הניגוד זה שייכות. הניגוד זה השתייכות אחד לשני. אנחנו לומדים מהרשע פה משהו. אתה מתנגד אלינו, אבל אתה יושב איתנו. אתה יושב איתנו כי אתה שייך לנו. אתה שייך לנו כי אתה היית במעמד הר סיני, ואתה הגעת עד לפה. אם באמת היית מתנתק ומתנדף החוצה, אתה לא היית פה. זה כמו תוכנית ריאליטי שהשורד האחרון, אתה השורד האחרון. אתה הגעת ושרדת את הבלתי אפשרי, ולכן אתה יכול להתנגד עד מחר, אבל אתה חלק. ונקודה הזו בעצם מחברת אותו בסופו של דבר, אמורה גם לחבר את הרשע, להבין שההתנגדות שלו היא גם חלק מהעובדה שהוא שייך. התחלת להגיד מה זה ההגדרה של חילוני? אני אומר שכשאדם אומר על עצמו חילוני, אני בסך הכל אומר שבן אדם אומר על עצמו חילוני, הוא אומר את זה כי הוא אומר אני לא כמו הדתי. זאת אומרת, זו הגדרה יחסית. חול, שייך לחול. אני חושב שכל יהודי יש לו איזה סימנות. אני מכיר הרבה אנשים באים הביתה בשבת, רואים טלוויזיה, הכל רגיל, אבל יש להם איזה סמליות קטנה של קידוש, או שאחד זה, הבנת? יש לו איזה נקודת חיבור. כן, אתה יודע מה, למשל, זה מי שאני יצא, הלכתי איתו בשבת, הלכנו בשבת לאיזה פעם. שתמים הוא הזמין הכל, אמרו לו, מה אתה רוצה, קבב, שאומר לנו דברים שעושים בשבת, מבשלים, אני לא אוכל. כל אחד יש לו את ה... איך קוראים לך? אני רפאל. הנה, אז רפאל אומר לנו שבאמת גם ליהודי שנחשב הרשע ביותר, הנה, הם אומרים לנו תרגום אונקולוס לחילוני, זה אומר זר. אבל רפאל אומר שגם היהודי שכאילו הוא הכי קל שבקלים, הרשע ביותר, פתאום יהיה לו איזה דבר, משהו שהוא לא יוותר עליו. הוא נגיד לא יסכים לאכול אוכל שבושל בשבת, הוא לא יסכים לא לצום בכיפור, הוא לא יסכים זה. וגם בספר התניא למדנו, שהקל שבקלים, אחד שאומר שהוא הכי נגד, מוצא את עצמו מוסר את הנפש הרבה פעמים. מה זה כל החיילים? נכון. שהם קדושים למעשה, כי הם מתים על יהדותם, אך גם אם הם לא שומרים מצוות, הם מוכנים למות למען העם שלהם, למען הארץ שלהם, וזה ממקום לא ממקום דתי. יש איזושהי נקודה פנימית ביהודי. עכשיו, ההגדרה של רשע באמת בתניא זה לא רשע שהוא איש רע, שהוא בן אדם שהוא רוצח, או בן אדם שהוא... זה לא הגדרה מוסרית רשע. הכוונה ברשע, בינוני וצדיק, זה עד כמה אני מחובר לנקודה האלוקית שבי, לגילוי האלוקי שבבריאה, לנשמה שלי.
אז רשע הוא פשוט מישהו שהאלוקות מוסתרת ממנו הרבה פעמים. הוא נופל למקום, הוא נופל לשקר, לאשליה, לתעתוע של העולם הזה, של המציאות. מגדיר אותו רק של עצמו. כי אמרנו רשע זה אני קודם כל מציאות, ואתה, אני אקח ממך אולי מה שאני צריך, אבל אני קודם כל האמת. לעומת זאת הצדיק, שהוא כבר מגיע לרמה של אני לא קיים, רק אתה קיים. כן? סליחה שאני מרשם. ויוזד פה. נכון. אני שומרת לעצמי את הזכות להיעלם. אני חילונית, אני לא שומרת מצוות, אני נוהגת על פי נורמות מוסריות כאלה ואחרות, ומישהו מגדיר אותי בהגדרת רשע. אוקיי? אני לא יכולה לקבל את זה. יכול להיות שזה בהחלט בתפיסה שלכם, שאני לא מחוברת אליה, להגדיר מישהו בצורה כל כך שלילית. נתת לזה עכשיו איזה סוג של איפוי. איפית את ההגדרה של רשע. רשע הוא הגדרה מאוד ברורה. כן. שאין בה הרבה יופי. כן. אין בה הרבה יופי. ואיפה אני נמצאת במקום הזה, שאני לא שומרת מצוות? אני יודעת שיש חוקים, אני יודעת שיש תורה, אני יודעת את כל מה שאתה יודע, קצת פחות. אז למה אני רשאית? מי אמר שאת רשאית? לא, זהו. רגע, היא שאלה שאלה, בואו. שאלה, אוקיי, אז קודם כל, גם שאלה טובה. הרבה פעמים, הקושי שלנו מול התורה, ואני יכול לספר לך, לא בפורום הזה, את הסיפור האישי שלי, זה שאתה מזדעזע ונחרד ממה שהתורה אומרת לנו. כי או שלא הבנת את זה בתדר הנכון, או שאתה לא מסכים עם זה, או שאתה לא מקבל את זה בשכל אנושי, או שאתה לא מאמין שהתורה אמיתית, או שאתה לא מאמין שמייצגי התורה דוברים אמת, ואתה שומע דברים מאוד מאוד קשים, שלא לא נתפסים לך עם התפיסה שלך, המוסרית, האנושית, החברתית. ואז יש איזושהי נקודה, וכל אדם בוגר, מומלץ, ומאוד כדאי שהוא יעשה את הנקודה הזו, של ההבנה האם זה אמיתי או לא. מה זה הכוונה האם זה אמיתי או לא? האם אלה מילים של בורא עולם? האם בורא עולם הגדיר מה זה אישה, מה זה גבר, מה מותר, מה אסור, מה כדאי, מה מותר לאכול, מה לא, מה זה רשע, מה זה צדיק, מה זה בינוני, מי אמור לסכול, מי אמורים זה, מי אמורים לזה. האם התורה היא אמיתית או פיקציה? האם זה קנוניה או לא? אדם חייב לדעת להגיע לידיעה ולהחלטה מאוד ברורה עם עצמו, האם התורה היא אמיתית או לא. ברגע שהוא מגיע, יש כלים לחקור את זה. אחרי 3,000 שנה יש כלים לחקור את זה. אני כאדם אידיוט. יש לי כלים לחקור את זה? כן, כן. בוודאי. נדבר על זה אחרי השאלה. כבר שאת שואלת, התחלת. עכשיו, ברגע שאנחנו מבינים שהתורה היא אמיתית, אז יכול להיות שאנחנו גם נכעס בהתחלה, ואנחנו נבהל, אנחנו נרגיש הלם. זה בורא עולם מדבר איתי, אז גם אם הוא יגיד לי עכשיו שאני צריך לגרד את האוזן 3 פעמים ביום, או שאני צריך זה, הוא צודק הרי, זה עולם שלו, זה עולם שהוא ברא. אז מה אני אעשה עכשיו? איך אני עומד מול זה? מה אני אעשה? ולמה הוא גם אמר כאלה דברים מזעזעים? ואז צריך להתחיל ללמוד, וצריך להעמיק, וצריך להיכנס יותר לעומק, מעבר למסך החיצוני של הדברים שבאמת נשמעים לא פשוטים, וצריך להיכנס לדקויות ולטעמים ולהסברים, ולזכור שאנחנו לא המצאנו שום דבר, אנחנו לא בחרנו שום דבר, אנחנו לא... אם היה כתוב שא' זה ג' וג' זה ד' ושחור זה לבן ואדום זה לבן, אז היינו הולכים על פי זה, אבל אנחנו הולכים על פי מה שכתוב. עכשיו, בהקשר הזה של רשע, ההגדרה של רשע היא הפכה להיות הגדרה מוסרית, היא הפכה להיות הגדרה שיפוטית, אבל ההגדרה שלה מבחינת התורה, מבחינה רוחנית, זה אדם אדם שלא מקיים את מה שהקדוש ברוך הוא צריך שהוא יקיים. הוא בוחר ברצון לעשות הפך מה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו.
הוא בוחר בעצמו, כמו שאמרת, הוא בוחר בעצם בעצמו. עכשיו, למשל, בן אדם שלא יודע בכלל אם יש קדוש ברוך הוא לא יודע אם התורה אמיתית, בוודאי שהוא לא שייך למובן של רשע, אפילו לא במובן הלא שיפוטי, הוא לא שייך, הקטגוריה שלו היא מורכבת הרבה יותר מלהגיד עליו רשע. רשע זה רמה, זה דרגה. למה? כי רשע זה אומר, אני יודע שיש קדוש ברוך הוא, אני יודע שיש תורה, אבל אני מעדיף לבחור בעצמי כרגע, בגלל שאני כרגע לא מסוגל או לא רוצה לעשות את הדברים שהוא מבקש. אני מתנגד לזה, אני מוציא את עצמי מזה. משהו שהתחדד לי. דווקא הרבה מאוד אנשים שבעצם לא מגדירים את עצמם כמאמינים בשום דבר מצוות, אין להם שום ידע בסיסי בכלל על כל מצווה ומצווה, מאיפה היא באה או לא באה. זאת אומרת, הם לא מבינים אותה בכלל, הם יכולים להיות אנטי וזה בסדר, נגיד, אבל הם בכלל לא מבינים אותה. אני מכירה... נכון, זה הכל זה בורות. בואו נרחם על הזום רגע. רגע, אז האם זה נכון לומר שבעצם כולנו לא רשעים? אז זה תלוי, קודם כל כולנו לא אפיקורסים. מי שאומר שאנחנו אפיקורסים הוא סתם מסית וסתם שטחי, כי להיות אפיקורס זה צריך להיות מומחה לאלוקות ולהגיד שאתה מתנגד. אנחנו לא... כופרים, כי אנחנו לא יודעים במה אנחנו כופרים. אנחנו גם לא רשעים, כי אנחנו לא מתנגדים למשהו, כי אנחנו לא יודעים למה אנחנו מתנגדים, כי אתה צריך לדעת למה אתה מתנגד. לא רשע, אבל כן, כשאתה מתחיל ללמוד תניא, ואתה מתחיל להבין, אוקיי, איפה אני ממוקם באיזשהו מדרג, אז אתה מתחיל להבין, אוקיי, אם רשע זה אדם שהאלוקות רוב הזמן היא מוסתרת ממנו, ורוב הזמן הוא הולך נגד הרצון האלוקי, אז כנראה שכרגע אני בבחינה הזו, אבל זה לא אומר שאני לא יהודי, זה לא אומר שאני לא חלק מהכלל, זה לא אומר שאין לי איזשהו מסע לעבור, ואולי דווקא אני, כשאני אתקן, כשאני אעשה תשובה, זה משהו הרבה יותר חזק, צדיק, זה בא לו טבעי. הוא פשוט עושה כי הוא אוהב. הוא עושה כי זה נוח לו, הוא עושה כי הוא מכיר, הוא עושה כי זה נעים לו, הוא עושה כי זה מה שהוא. זה כזה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל בעלי התשובה. בעלי התשובה, ואתה יכול לעשות תשובה כל יום, זה שיצא נגד האינטואיציות שלו, הטבע האנושי שלו, הנקודת פתיחה שלו, והוא עבר איזשהו מסע, איזשהו תהליך, זה דבר מדהים. זה דבר מאוד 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 מרגש. וזה הכוח למה התורה מקדישה, האגדה מקדישה ומשאירה מקום לרשע, ומקום כל כך חשוב בתוך האגדה. איך חברה חיים מושג רשע למשהו כל כך נוראי וחילי? יש את האתיקה ואת הפילוסופיה היוונית, ואת התפיסה של המוסר, והתפיסה של המוסר לוקחת את זה, אבל אנחנו נכנסים פה, אנחנו מדברים פה ברמה של קודש, כמו שאמרתי שתמה הוא לא מלוכלך. תמה יכול להיות נקי לגמרי, זה לא קשור. גם תועבה, מילה תועבה, אם אתם תראו על מה היא כתובה, אתם תראו שזה לא קשור, אנחנו מדמיינים תועבה, זה כאילו אוי תועבה, מיניות, זה כתוב שם תועבה על דברים שאתה לא תבין מה הקשר לתועבה. זה דברים רוחניים, זה קשור לרצון השם ואי רצון השם. אני אומר שבן אדם שרוצה לעשות תשובה, דבר ראשון הוא צריך להאמין שיש קדוש ברוך. ועכשיו... הוא צריך כל פעם לקבל על עצמו משהו. צדיקים, אתה יודע, צדיקים, צדיקי הדור, כל יום הם מקבלים על מה. כל כמה זמן אומרים, אני מקבל. צדיקים בעלי דור שמאמינים בזה, הם כל יום חוזרים בתשובה. נכון. אין דבר כזה חוזר בתשובה. שכל אחד יזכה לעשות את זה כל פעם בקטנה. אני יכולה לשאול עוד שאלות, אדוני? רגע, אז בואו ננסה לסיים, כי אני חושב על הזום, ואז בסוף נשאיר לעוד שאלות. עכשיו אנחנו נמשיך לתם. לעומת הרשע, לעומת החכם, שרוצה כל הזמן להבין הכל, ואם אתה רוצה כל הזמן להבין הכל, אז אתה מפספס, כי יש הרבה בחיים שהוא מעל ההבנה. ולעומת הרשע שמנסה להרחיק את עצמו ו... שאולי אני אצא פרייר,
אולי אני דורש להבין, אני רוצה שתוכיחו לי, אני רוצה שתסבירו לי. בילד יש נקודה שמסוגלת פשוט לחוות את החיים, להתלהב מהחיים. הילד לא פוחד מפחדה. הוא לא פוחד שיעבדו. הוא לא פוחד לתת פרייר. כל דבר, והוא מבין את זה שהוא לא יכול להבין כל דבר, אבל ילד יכול להימצא בכל מיני מקומות. אנחנו חושבים, טוב, זה שטויות, זה תקופה לא משמעותית בחיים באמת. רק כשאתה מתבגר זה חשוב. עכשיו התבגרת, עכשיו אתה בגיל מצוות, אבל ילד הוא חי, יש לו חיבור מאוד חזק לחיים. הוא חווה דברים. הוא מתרגש מדברים. הוא מתלהב מדברים, וזה הנקודה של התמימות שלו. התמימות שהיא לא מתחת, יש... מתן המוסבר, יש מתחת לטעם ודעת, זאת אומרת מתחת לשכל, שזה אדם לא צריך להיות כזה, זה פטי, זה בן אדם שהוא טיפש, אבל יש מעל טעם ודעת, שזה אומר, לא כל דבר מוגבל אליי לשכל. יש את השכל שלי, אני מגיע עד נקודה מסוימת, כמו שכתוב, מקום שבו השכל, אלא תבין שגם אם אתה תהיה גאון, פרופסור, עד, תמלא את השכל שלך למקסימום, תדע לך שיש גם מעבר לשכל. ואיפה המעבר הזה נכנס? זה נקודת התמימות. נקודה של התחברות ללא יותר מדי שאלות, ללא יותר מדי קושיות, נקודה של התחברות לחוויה של הדבר. לחוויה. זה כמו שאני אגיד ששמעתי שיר מאוד יפה. ואתה תגיד לי, תוכיח לי. תסביר לי, תוכיח לי שהשיר הזה יפה. תסביר לי למה התווים האלה, מבחינה מתמטית, הסדר הזה של התווים, לא, אולי פשוט תשמע את השיר. אז לפעמים, אני רוצה שתוכח לי שיש קדוש ברוך הוא, תוכח לי שהתורה היא אמיתית, תוכח לי שזה, תוכח לי שהדתיים הם לא כאלה, ושזה הוא לא ככה, ושדרבנן לא שיקרו עלינו, ושהם לא שוביניסטים, ושהם לא זה, ושזה. ויש פשוט, בוא תשמור איתי שבת. בואי תדליקי נרות שבת. בואי פשוט שנייה, תתחברי לנקודת התמימות. והנקודה הזו, התמימה, יש בה מעלה, יש בה יופי, יש בה כוח. אנחנו צריכים לזכור שגם כשאנחנו מתבגרים, נכון שנדרש מאיתנו להכיל את השכל ולפתח ולהתפלפל וללמוד ולהעמיק ולעיין ולא להיות פריירים והכל. אבל לא לאבד את הילד שבנו, שהילד שפשוט יכול להתחבר לאבא שלו, שאנחנו בסוף כולנו ילדים. גם האחי זקן והאחי קטן מול הקדוש ברוך הוא, כולנו ילדים. אז שכל אחד יזכור שתמיד הוא נשאר ילד. תמיד, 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 תמיד. והילד הזה יש לו אבא, ולכן גם עונים לו לתם, אומרים לו, ביד חזקה הוציא אותנו ממצרים, כאילו אומרים לו, כמו אבא שלך בא, הוציא אותך ממצרים, אסף אותך ממצרים, הציל אותך מכל הבלגן. הוא אמר לו, אני אוהב אותך, אני צריך אותך איתי, אני רוצה שתהיה איתי, לא עם פרעו, לא עם המצרים. אתה שלי, אני רוצה שתהיה שלי. ואתה מתחבר לנקודה הזו ואוהב אותה, אז צריך לזכור את הנקודה של כמה חשוב להתחבר לילד. בסוף יש לנו את שאינו יודע לשאול, שהוא טיפוס בעייתי, הוא טיפוס מורכב, גם מאוד מעניין. שאינו יודע לשאול, הכוונה לא רק שהוא אינו יודע לשאול, אלא שהוא גם לא רוצה לשאול. טמבל כזה. זהו, אנחנו חושבים עליו כטמבל. זה לא בדיוק שהוא טמבל, זה שהוא לא מתעניין. הוא לא מתעניין, הוא אפילו לא אכפת לו. כי הרשע, שימו לב, הרשע הוא מתעניין, הוא מתנגד, הוא נלחם, הוא נאבק. לא. שאינו יודע לשאול, הוא אדיש. הוא אומר, טוב, מתי ארוחה? זה כמו שאומרים, תהפך מהאבא. מתי אוכלים? ואז אתה אומר לו, אוקיי, אז אנחנו, יש עוד אגדה לקרוא, ייקח עוד הרבה זמן. אוקיי, אז שייקח הרבה זמן. או שהוא בא ואומר, אל תשאלו הרבה שאלות ואיזה דברים, כדי שזה יעבור מהר. עזבו אתכם, הוא לא רוצה להתווכח כמו הרשע, הוא לא רוצה להתעניין כמו החכם, הוא לא רוצה לשאול בתמיהה, הטעם שואל מה זו, מה זה מצווה, מה זה? החכם שואל, יש לכם הרבה סוגים של מצוות, יש לנו הרבה סוגים, מה ההסבר בין הסוגים? הטעם שואל, מה זה מצווה? מה זה? וואו, מצווה זה ציוות, צוותא וחיבור, הקדוש ברוך הוא והאדם, בן אדם ואלוקות מתחברים, אין סוף וסוף מתחברים, איזה מדהים. אינו יודע לשאול, לא רוצה לשאול בכלל, הוא אומר כאילו, אני רוצה, זה לא מעניין אותי, תבין, אני לא אנטי, אתה מדבר עם אנשים, אני לא אנטי, זה פשוט לא מעניין אותי, זה לא, אין לי בעיה, אתה רוצה שאני אבוא איתך לבית כנסת, אני לא אבוא איתך לבית כנסת, זה פשוט לא מדבר אליי, אני לא קשור, וזה הרבה יותר קשה מהרשע. האדישות, כמו שכתבו פה, הקרות,
היא הרבה יותר קשה מהרשעות כביכול. מה זה הרשעות? הכוונה לא רשעות, שוב, אחי. שיש לו שעות, שהוא דורך, זה רגש, זה שיוך, זה חיבור. למדנו שהוא מחובר, גם אם הוא מתנגד, הוא מחובר, הוא חלק. אנחנו רואים את זה בעם ישראל. אבל האדיש, מה תעשה? מאיפה תתחיל? אופן החזות להפעיש עם החטאים, אולי עולנו, אולי עולנו, צריך לחבר אותו, להכניס אותו. גם העונים. להעות לו את הדברים, להעות לו באופן של תשובות, מילים יותר. מדהים, חיבור את הסדר, רשי חיבר את ההגדה. גם בתקופה הזאת הייתה תקופה. אתה אומר, מה, אז כולם... ויותר מזה, בתורה, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו עליהם, ומה זה מזהיר אותנו? מספר לנו על... הוא יצא אומר, שישאלו ארבע שאלות, והנה ארבע התשובות שאתם תיתנו. ומזה החז"ל במדרש בעצם מפרשים את ארבעת הבנים, הופכים את זה לארבעה אב טיפוסים כאלה. עכשיו, שאינו יודע לשאול, יש לו גם כן מעלה מאוד גבוהה מבחינה רוחנית, שקודם כל אנחנו קודם דיברנו על זה, שהעניין של יש לתורה בחינה שהיא מובנת לנו, היא ברורה לנו, היא מתגלה לנו, היא יכולה להתאפס על ידי אדם, ויש לה גם, הקדוש ברוך הוא עצמו הוא מעל ההבנה, הוא אין סוף, הוא תמיר, הוא נעלם, הוא נשגב, הוא נקודה שחוכמה סתומה מאיתנו. זה כי אנחנו, זאת אומרת, פעם שמעתי משפט יפה, כאילו, אם הבנת את זה, זה כבר סימן שזה... בורא עולם. סליחה, יש לנו פה תקלות אינטרנט. אני אומר, זה באמת, שאינו יודע לשאול, אומר, הקדוש ברוך הוא, שהוא מעל כל הגדרה, מעל כל הבנה, מעל כל קליטה, זה שהוא בא ואומר, יש לי מצוות, יש לי תורה, אני רוצה שאתם תקיימו אותה, אני רוצה שתבנו לי בית בעולם הזה. זה שבכלל יש לו צורך כזה, שיש לו איזה תענוג ממשהו כזה, שאתה, הנמלה הקטנה, יכולה לעשות עבורו, ושזה כל כך חשוב לו, כל כך חשוב לו, שהוא יורד בעצמו ומוציא אותנו ושולף אותנו ממצרים, ומביא לנו את המצוות ואומר לנו, תראו כמה עזרות, אני חייב שתעבירו את זה מדור לדור, אני חייב שתקפידו על זה, אני חייב שתתחברו לנקודה הזו, אל תשכחו אותי, אני הולך להיעלם, אתם הולכים לעבור דברים לא פשוטים, אל תשכחו אותי, יש לכם משימה, המשימה הזו חייבת לקרות, אל תבגדו בי, אל תכפרו בי בגלל שזה משהו מאוד מאוד חשוב. עכשיו, לך תבין, בגלל זה חז"ל השתמשו במובן נתאווה הקדוש ברוך הוא, יש לו הקדוש ברוך הוא תאווה, למה הם השתמשו במילה תאווה? נשמע משהו בשרי, משהו אנושי. תאווה זה משהו שהוא למעלה מטעם ודעת, כשיש לך תאווה למשהו, אתה לא יודע להסביר למה.
זה פשוט מי שאתה, יש לך תענוג ממשהו מסוים, זה מושרש בך. אז הקדוש ברוך הוא, יש לו תאווה ליהודים, לתורה, למצוות, זה התענוג הגדול ביותר שלו, וזה לא משהו שאפשר לשאול עליו. למה? למה אתה אוהב שאני מדליק נרות? למה אתה אוהב סוכה? יש דברים שכאילו לשאול עליהם, זה, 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 זה לא שייך. כי אין שייכות בכלל בין השואל לבין מי שמבקש את הדבר. מי שמבקש את הדבר הוא כל כך נשגב מאיתנו לשאול. אז יש במענו שאני לא יודע לשאול גם נקודה מאוד נפלאה שגם צריך להתחבר אליה. אז זהו, אז אנחנו רואים שיש ארבע בנים, ארבע סוגים, אפשר לראות אותם כארבע סוגים בחברה הישראלית, אפשר לראות אותם כארבע סוגים של נפשות, אפשר לראות אותם כארבע דרגות בעולמות הרוחניים, אפשר גם כמובן לראות אותם כארבע היבטים בנו, בנשמה שלנו, בנפש שלנו, בהיסטוריה האישית שלנו, בהתמודדות שלנו מול היהדות, בכל אחד ואחד מאיתנו, גם החרדי ביותר וגם החילוני ביותר, יש את החכם, יש את הרשע, יש את שאינו יודע לשאול, יש את התם, וכל אחד צריך לדעת להתחבר, למנן, להעלות את כל בן כזה שבתוכו, כל ילד כזה שבתוכו, להעלות אותו, לתת לו את התשובות הנכונות, את ההסברים הנכונים, להעביר אותו את המסע הנכון, את התהליך הנכון. להתחבר לנקודה הזו של מה זה חינוך. חינוך, אדם משול לעץ השדה. אבל החינוך, זה בעצם מתחיל מזה שאתה שם את הזרע בקרקע, ואתה נותן לו את התנאים לצמוח. עכשיו, מה אתה צריך לזכור? מה ההורים צריכים לזכור? הם חושבים, אני מצמיח את העץ, אני מגדיל את העץ. לא, אתה לא מצמיח באמת את העץ, כי בזרע כבר יש בו בדיוק, אם זה עץ הפרסק, אם זה עץ משמשים, אם זה עץ ענבים. אתה לא עשית את זה. הקדוש ברוך הוא הזריע נשמה בתוך הרחם של האמא, בתוך הבית של ההורים האלה, ואתה צריך להיות התנאי גידול לאותה נשמה. אם אתה תחשוב שאתה זה שהולך לעצב אותו וליצור אותו ולבנות אותו ולהכתיב לו מי להיות ומה להיות, ואתה תהיה חבדניק ואתה תהיה ברסלב ואתה תלך בהלכות האלה ואתה תהיה ליטאי, לא, והבן שלי לא יהיה ככה ואתה לא תהיה דתי ואתה... כשאתה בא ואתה מגדיר אותו ומחפיף אותו, אז אתה לא מבין שכבר בזרע שלו יש כבר איזה עץ הוא הולך להיות. מה זה חינוך? זה לתת לדברים האלה להתבטל, לתת לדברים האלה לצמוח, לתת לנשמה שלו להאיר, לדאוג שאין הפרעה לאור של הנשמה שלו, שהוא יכול להתגלות בעולם בצורה הכי טובה. בגלל זה, אז הרב ראובן ששון אמר בצורה נפלאה, יש את העניין של האפר, נפשי כאפר לכל תהיה. מה זה האפר? האפר הוא מאפשר לדברים הכי נפלאים לגדול בתוכו, לגדול מתוכו, הוא נותן תנאים לגדול, והוא לא דורש על זה קרדיט, הוא לא דורש על זה כבוד, הוא לא מבקש שום דבר לעצמו. אז אדם שהוא עוסק בחינוך או בהורות, הוא צריך פשוט להגיד, אני רוצה להיות כמו אפר, אני רוצה לתת את התנאים הכי אידיאליים, כדי שהעץ הזה שאני מצמיח יצמח בצורה הכי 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 טובה שיש, שהאור המיוחד שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם דרכי, שאני אחראי לגדל את האור הזה, יאיר בצורה הכי טובה. אז צריך להבין איזה בן הוא, איזה שאלות יש לו, איזה קושיות יש לו, איזה קשיים יש לו, איך לתת לנשמה שלו להעיר. אז זהו, אז שנזכה בסדר לשבת, עם, לגלות את כוחות הנשמה הנעלמים, שנזכה לשבת עם כל הסוגים השונים בחברה הישראלית. אגב, חייב לסיים בנקודה שהרבי מלובביץ' מוסיף בן, בן חמישי, נכון? הרבי מלובביץ' אומר שיש בן חמישי. עולם קדמון. מה זה הבן החמישי הזה? למה הוא לא כתוב בהגדה? כי הוא לא בסדר, הוא לא בעל הסדר. וואו. וזה מהדורות האחרונים, נהיה. זה בן שהוא לא מתנגד, הוא לא אדיש, הוא לא זה, הוא אפילו לא ברדאר, הוא לא בספירה. ואנחנו צריכים להתפלל, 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 שגם הבן החמישי יחזור וישב בסדר. כי מי שיושב סביב הסדר, גם אם רבים, זה בסדר. כולנו יחד. אפשר להריב, בסדר. אז גם שנזכה לראות את הבן החמישי ואת כל הסדרים, ולהיות באחדות, כי העם היהודי זה כלול מהכל, מכל הגוונים. אי אפשר להוציא. כולם חשובים. הקדוש ברוך הוא ברא רשעים, ברא צדיקים, ברא בינוניים, ברא כל הסוגים של האופי וכל הסוגים של הגוונים של הדברים,
זה, את זה מה שאנחנו צריכים לזכור, האחדות. מה זה? לא יודע. נראה לי אוטו של ברסלבים אז תודה רבה לכולם. חג שמח. מתנה רשמית לפסח. לא ביקשתי לבוא לעולם. ספר שמאחד, שמחבר, שמעצים. להבין מהי תכלית בריאת האדם. נראה לי הם כולם פה שומעים על זה כל הזמן, הם כבר יודעים. למה אנחנו פה? מה הקדוש ברוך הוא צריך מאיתנו פה בעולם? למה הוא תורח לברוא אותנו? למה הוא תורח לסבול אותנו? מה הוא מקבל מכל זה? ומה אנחנו יכולים לתרום לכל זה? והנה, נכון, אנחנו נכנסנו עכשיו ליום הולדת 120 של הרבי עכשיו, של הרבי מלובביץ', שאמרנו שהוא באמת, אין אצלו, לא, אין יהודי שהוא שוכח. יש סיפורים מופלאים על יהודים נידחים לגמרי בעיירות שכבר שכחו שהם יהודים, הוא דאג לשלוח להם מצות. הוא דאג לשלוח איזה שליח שיראה מה איתם, אם יש להם איפה להיות בחג. פסח זה חג שאנחנו צריכים לאסוף סביבנו את כולם, וזה משהו שקיבלנו גם מהרבי מלובביץ'. אתה שמעת מה הוא אמר על זה? יגור את הקודש בית נותן? כן, בוודאי, מטורף. זה גדול. אז תודה רבה, תודה, תודה. תודה רבה, רואה כיף לשמוע. תודה לך. תאמר לי, אתה יודע? כן. יש תשובה לשאלה. למה אם נתן לנו דווקא?